אזרחי ישראל, הערב אני מדבר איתכם ממעון ראש הממשלה בירושלים. למרות שהבדיקות הרפואיות בענייני עדיין לא הסתיימו, החלטתי להיכנס לבידוד מרצון כדי לתת דוגמה אישית. הצלם נמצא במרחק של 6 מטר, ואת האיפור והשיער עשיתי בעצמי, ולכן זה נראה ככה. אני ממשיך לעבוד מהבית. קיימתי היום שיחת וידאו עם הרמטכ"ל אביב כוכבי ועם ראש המועצה לביטחון לאומי מאיר בן שבת, כדי להרחיב את הטיפול במשבר הקורונה באמצעות פיקוד העורף וצבא ההגנה לישראל על יכולותיו הרבות ואמצעים רבים שעומדים לרשותו. ראש המל"ל והרמטכ"ל אמורים להגיש לי ביומיים הקרובים תוכניות מפורטות לאישור בעניין זה. במקביל קיימתי דיון טלפוני עם שר האוצר, שר הכלכלה, נגיד בנק ישראל ועם מנכ"לים של כמה משרדי הממשלה, כל אחד עם הנושאים שבתחומו ובסמכותו. במלחמה שלנו בקורונה איננו חוסכים כל מאמץ. מלכתחילה אמרתי לכם, עדיף להחמיר מאשר להקל. מדינות רבות הלכו בעקבותינו במדיניות זו. במסגרת המאבק העיקש שלנו בקורונה, אכנס הערב שוב את הממשלה. הקו שמנחה אותי הוא החמרת הגבלות התנועה והרחבת הטבות הכלכלה. תחילה להחמרת הגבלות התנועה. כולנו עוקבים יום-יום, אפילו שעה-שעה, אחר מספר החולים בקורונה. ליבנו עם משפחות הנפטרים. אנו מוסרים להם את מלוא תנחומינו. ואני מבקש להודות שוב לרופאים ולרופאות, לאחים ולאחיות, לאנשי מד"א, לכל הצוותים החיוניים הנפלאים שלנו, שממשיכים לטפל במסירות רבה, בלתי נלאית, בכל חולה, לאור ערכי קדושת החיים. אני מודה לכם בשם העם כולו. זה נכון שאנחנו בישראל במצב טוב יותר מכמעט כל מדינות העולם, במה שנוגע למספר החולים הקשים ולשיעור התמותה. אבל איננו מסתפקים בכך. אנחנו שואפים להגיע למידת ההצלחה של כמה מדינות באסיה, שהאטו מאוד את קצב ההידבקות בנגיף. ולכן החלטתי הערב להביא לממשלה עוד מגבלות מצילות חיים. ואני מדגיש, זה הגבלות שמיועדות להציל חיים, ממש כך. עכשיו אני חייב להגיד אזרחי ישראל, שרובכם נשמעים להנחיות של משרד הבריאות. אני מודה לכם על כך. אבל עדיין לא הגענו לנקודה הרצויה. יש יחידים, ועוד יותר מכך, יש קבוצות מסוימות במדינה שמתעלמים במופגן, אפילו מזלזלים, בהנחיות הברורות שפורסמו. לא כולם, הרוב הגדול ממושמע, גם בציבור החרדי, גם בציבור החילוני, גם בציבור היהודי וגם בציבור הלא יהודי. אבל המיעוט שלא נשמע מסכן את הרוב, מסכן את עצמו ואת הרוב גם יחד. מי שעובר על איסור ההתקהלויות רומס את עקרונות היסוד של ואהבת לרעך כמוך ולא תעמוד על דם רעך. זאת הפקרות ממדרגה ראשונה. ולכן הנחיתי את כוחות הביטחון לערוך מבצע אכיפה מוגבר בשכונות וביישובים שבהם יש הפרות כאלה, שבהם יש אירועים שמסכנים את החיים של כולנו. וכוחות הביטחון וכוחות האכיפה מתחילים לעשות זאת עכשיו. אנחנו נמנע מגורמים קיצוניים לפגוע בבריאות הכלל. נבוא חשבון עם כל מי שתוקף את גורמי המשטרה, הבריאות והצבא, שמבקשים למלא את שליחותם, השליחות למען כולנו. בהנחיות לציבור שאנחנו נותנים הערב, אנחנו מצמצמים עוד יותר את ההתקהלויות הציבוריות. לא תהיה התקהלות של יותר משני אנשים שאינם מאותה משפחה גרעינית. לאחר שאסרנו תפילות בבתי הכנסת, כעת נאסרות גם תפילות במרחב הפתוח. מעכשיו, התפילות מותרות רק ביחידות. חופה וקידושים יערכו בחוג מצומצם ביותר של המשפחה הגרעינית,
בלי אורחים, בלי מוזמנים. ואני יודע כמה זה קשה. אני יודע שזה קשה, ואני גם מבקש וגם מנחה שתפעלו בדיוק בהתאם להוראה הזאת. המקרה היוצא דופן הוא הלוויות ובריתות. לוויות נאפשר עד 20 איש, בריתות עד 10 אנשים, וכל זה בשטח הפתוח ותוך שמירה על המרחק הדרוש של לפחות 2 מטר מאדם לאדם. הערב נביא לאישור הממשלה החלטה על המשך הצמצום בשוק העבודה. משרדי הממשלה עוברים למתכונת עבודה בהיקף של 15%. כך גם בתעשייה. אנחנו נוריד את כוח העבודה בתעשייה מ-30% ל-15%. עכשיו, תהיינה החרגות מסוימות, אבל זאת תוצאה, התוצאה שאנחנו מכוונים אליה היא 15%, וזאת כדי לצמצם את פוטנציאל ההידבקות. שר האוצר תכף ימסור על כך פרטים, והוא ימסור גם על התוכנית הכלכלית שלנו, שתכף נדון בה. עוד מילה אחת על חג הפסח שיחל בשבוע הבא. הסדר השנה ייזכר כסדר הסגר, ואני מבקש שתקיימו אותו רק במסגרת המשפחה הגרעינית שגרה איתכם בדירה או בבית. רק מי שמשתייך לתא המשפחתי המצומצם בבית ישתתף בסדר, תוך הקפדה על הכללים החיוניים, שטיפת ידיים, שמירת מרחק בטוח ככל שניתן בתוך הדירה בין אדם לאדם. אני מבקש מכם לעשות דבר נוסף. אני מבקש מכם להימנע מביקורים משפחתיים ערב החג. הרי המטרה היא לא לפגוש באנשים שהיו במקומות אחרים, כי כך מתפשטת המחלה. אז צריך לוותר. לוותר על המפגש עם הבן שנמצא בצפון, שבא לראות את המשפחה במרכז או בדרום. לוותר על מפגש עם הבת ועם הנכדים. לוותר, אין ברירה. אין ברירה. מה שאמרתי עכשיו נכון גם לגבי החגים של בני העדות הלא יהודיות. אנחנו מברכים אתכם, את כולם, לרגל החגים, אבל נדרוש גם מהם לקיים בדיוק את אותן הנחיות, כי זה מציל חיים. עכשיו, ביחס להרחבת ההטבות הכלכליות, אנחנו אישרנו תוכנית סיוע כלכלית חסרת תקדים בהיקף של כ-80 מיליארד שקלים, וכל זה לטווח של 2 עד 3 חודשים. זה בערך 6% מהתל"ג שלנו כרגע. זה המון. זה המון. זה אף פעם לא מספיק, אבל זה יותר ממה שאתם חושבים, ושר האוצר יפרט זאת. חצי מהסכום הכביר הזה יבוא מקופת המדינה בכסף מזומן, חצי באשראי, אשראי מאוד נוח. זה פשוט הרבה מאוד. אנחנו כל הזמן צריכים לאזן בין הרצון שלנו לעזור, וזה רצון אמיתי, לבין הצורך לשמור על הכלכלה שלנו שלא תתרסק. אבל הבטחנו לעזור לשכירים, לעצמאים, למובטלים, לבעלי עסקים, למערכות הבריאות, ואנחנו עושים זאת ביד רחבה. גם על כך ירחיב שר האוצר כשאסיים את דבריי. אנחנו דואגים לכם, אזרחי ישראל, אנחנו עוזרים לכם. אני אומר לכל מי שנפגע מהמשבר, המצוקה שלכם מובנת, היא נוגעת ללב. אתם עוברים טלטלה, טלטלה גדולה מאוד. החיים השתנו לכולנו בבת אחת. נעשה כל מה שצריך לייצב את המצב, נעשה כל מה שצריך כדי שבהמשך נוכל להשיב את הכלכלה שלנו למסלול של הבראה וצמיחה. אני משוכנע שבכוחנו לעשות זאת. ידענו בעבר משברים כלכליים גדולים ויכולנו להם. גם את המשבר הזה נצלח בעזרת השם יחד, בכוחות משותפים, בערבות הדדית. וכשאני מדבר על יחד, אני מדבר גם על ממשלת חירום לאומית. זהו צורך השעה. והשעה דורשת ויתורים לא קטנים מכולנו. כולם חייבים להיכנס מתחת לאנוקה לטובת העם והמדינה. אין יעד חשוב יותר מאשר לשלב ידיים, וירטואלית כמובן, למען האחריות הלאומית, למען העתיד של כולנו. אזרחי ישראל, אנחנו בעיצומו של אירוע חמור, אירוע שלא ידענו מסוגו
בכל שנות עצמאותנו. הלוואי שהייתי יכול לומר לכם הערב שאנחנו נמצאים לקראת סוף המשבר. אבל זה מוקדם מדי. זה אפילו מוקדם מאוד. איש עדיין אינו יודע מה ילד יום. אבל בדבר אחד אני בטוח. בעזרת החוסן הלאומי שלנו, ובעזרת השם, נתגבר על הקורונה. האמירה נפש בריאה בגוף בריא, נפש בריאה בגוף בריא. האמירה הזאת היא כל כך נכונה. זהו המפתח לניצחון על המגפה. שימרו על גוף בריא בעזרת הנחיות הבריאות, ושימרו על נפש בריאה בעזרת רוח גדולה ואמונה איתנה. ביחד נצליח. תודה רבה לכם.